מיד אחרי הצבא, כמו כל הישראלים, טסתי לחול. חייתי שם 6 שנים. הצלחתי להשיג את כל מה שאני רוצה מבחינה גשמית, כל מה שבן אדם חולם לעצמו, כסף, כבוד וכו'. כשחזרתי לארץ, הגעתי לתל אביב, גרתי במרכז העיר, הייתי משווק מוצרי שיער למספרות. זה חיים בסגנון מאוד תל אביבי. חי את החיים הטובים, אבל עדיין חסר משהו. איכשהו נודעתי לגלות שיש מקום כזה שנקרא ממעל ממש. הם פרסמו שהם עושים שבת צעירים. הגעתי לשבת צעירים והתפלאתי לגלות שאני לא היחידי בעיר תל אביב שמחפש את עצמו. יצאנו מפה כולם אחרי השבת צעירים הזאת, שבת של סעודות ושירים והמון תוכן רוחני. בעצם אותה שבת מילתה אותי יותר מכל חוויה אחרת, זו שבת שאני לא אשכח בחיים. ככה בעצם התחיל התהליך שלי, התהליך של החזרה בתשובה. היום אני גר בירושלים, נשוי, אברך כולל במסלול הכנה לשליחות, ובעזרת השם אני בעצמי עוד מעט יהיה שליח של הרבי וימשיך את מה שקיבלתי פה. לא רק בתאילנד, הודו, מקסיקו, גם בתל אביב יש חבדניקים מגניבים שמחברים צעירים לשורשים. ממעל ממש. כעת זו הזדמנות שלכם להיות שותפים. תל אביב מתחזקת בזכותכם.